אז ערב טוב לכולם, אנחנו ממש שמחים לארח את תומר קאפ הערב, אה, בציפייה ובסקרנות לשמוע אותך. אתם מוזמנים לגמרי לשים שאלות בצ'אט, אנחנו ננסה או תוך כדי או בסוף, אבל תומר בעניין של שאלות תוך כדי, אז אל תתביישו. וב-18 לדצמבר ורדי כהנא תהיה פה. אז רשמו לפניכם. אנחנו, כמו ששמתם לב, לפחות הגרעין הקשה שלנו, אנחנו ברביעי עכשיו. גם פעם הבאה נהיה ברביעי, ואחרי זה נראה, יש מצב שנעבור לרביעי. תשימו לב גם לימים, בקיצור. טוב, יאללה, תומר, שלך. טוב, אז היי, אז קודם כל תודה רבה דייבי וגם לאיילת שהזמנתם אותי, ובכלל לאיילת על העזרה לאורך כל השבוע, שבועיים עם הצילומים וכל העניינים האלה, ואני מאוד שמח להיות כאן ומתרגש, וחלק אני גם לא מצליח לראות כל כך מי נמצא פה ומי לא, אבל ראיתי קצת שמות שאני מכיר, אז זה גם כיף, וגם מי שאני לא מכיר. אני חושב שכאילו לפני הכל, כשביקשתם ממני באמת לבוא לפה, אז היה לי הכי קל לכתוב את השתי שורות ששלחתי ישר לאיילת, אפילו בלי לחשוב כזה, ישר כתבתי ושיגרתי, וכמה זה בעצם מורכב מבחינתי, או ביני לבין עצמי טעיתי, זאת אומרת, מה עכשיו הם קוראים לי, אני כל כך מתעסק בסיפור האישי שלי ובביוגרפיה שלי, והתקופה הזאת כל כך קשה, וכל הזמן מדברים על איזשהו ביחד, שהרגשתי כאילו עדיין, אני לא מצליח עדיין להבין אם זה באמת, אם זה נכון, אבל אני חושב שזה גם איזשהו אסקפיזם טוב, אז מקווה שיהיה לנו איזושהי שעה, לפחות שתעלה עניין. אני אציג בעצם בעיקר את התערוכה שהצגתי במוזיאון אשדוד ב-2021, שנקרא לקראת ערב צילו של העץ ארוך יותר, והוא גם היה מלווה בספר, ספר אמן כזה שסיכם בערך 2 עשורים של צילום, מאז שהייתי סטודנט בבצלאל, למדתי בבצלאל, צילום תואר ראשון ותואר שני, ואני כזה אנסה לעבור, זאת אומרת, כשהכנתי את ההרצאה אז התלבטתי המון גם איך להתחיל בכלל לדבר על העבודה שלי. אני חושב בראש ובראשונה, העבודה שלי נורא קשורה לחיים שלי, וכשאני אומר את זה, זאת אומרת, זה גם במובן הזה נגיד בצורה שהיא מאורגנת, אני לא מארגן את הסדרות הצילומיות שלי לפי פרויקטים או לפי נושאים, זאת אומרת, זה לא שיש לי איזשהו נושא, אני הולך לחקור אותו או להתעסק בו, ואז יוצא איזשהו תוצר צילומי. ואז הרבה פעמים כשאנשים, או כשניגשים ואומרים, בוא תראה לנו את העבודה שלך, אז פתאום זה הכל הופך להיות קצת יותר כאוטי, כי פתאום זה עבודות שיכולות להיות גם לפני 20 שנה, וזה עבודות שנעשו גם עכשיו, בשנה או בשנתיים האחרונות, וכולם קשורות אחת לשנייה ומחוברות אחת לשנייה. אז במובן הזה זה מין, כי אני יודע שהצילום שלי, שכתבתי את זה I didn't איפשהו, get that. יצא לי. Could you try again? רגע, עכשיו סירי נכנסת. גדל. גדל. הבעיה היא שאני לא יכול לראות כל כך את העכבר. שנייה, רגע, בוא טוב, נסגור את ברגע, אם סירי. משהו זה, אתה יכול מדי פעם פשוט לסגור את השאר, ואז אולי יהיה לך יותר פשוט. כן, אני חושב תקוע עכשיו בזה. הנה. טוב, אולי פשוט משהו בטעות ללחץ במקלדת. אז זה באמת תמיד שאלה, כאילו, מה להציג, ויש כל כך הרבה, זאת אומרת, זה נראה לי בעיה בכלל של צלמים, שאנחנו כאילו מצלמים וצוברים המון חומרים, ואיכשהו אחר כך יוצאים החוצה, ואז יש באמת שאלה של מיון ובחירה, ואת התהליך הזה די עברתי בעצם בתערוכה, כשעבדתי על הספר, זה היה עם מיכאל גורדון, באמת זה התחיל מכמות הרבה יותר גדולה, וזה הסתכם באמת בערך ב-120 צילומים, שממש עבדנו עליהם הרבה, גם על הבחירה שלהם, זאת אומרת, כל העניין של העריכה הצילומית, בכלל היה חלק מאוד מאוד מענה ויפה. אני חושב שבכלל התערוכה במוזיאון אשדוד הייתה תערוכה מאוד טובה. גם מבחינת התהליך של העבודה עם האוצרים, וגם מבחינת
לתקציב, איכשהו הקורונה יצרה תקציב נורא נורא יפה וגדול, אז כאילו הכל נעשה באיזושהי תחושה של רווחה ונוחות, ולא מתוך מקום של צמצום באומנות. זה יחסית היה למזל. אז ניסיתי בכל אופן, כי בכל זאת הרצאה, אז איכשהו כן לחלק את העבודה שלי, אני חושב שיש חלק מאוד מהותי בעבודה שהיא קשורה לחללים ביתיים ולמרחבים ולקולנוע. זכרתי אולי בתור התחלה גם לדבר על תקופת הלימודים שלי בבצלאל כסטודנט, שבאמת התחלתי לצלם רק את בני המשפחה שלי, התחלתי להתעסק בהם מתוך הסיפור הביוגרפי, והחלק השני, זאת אומרת, יש כל מיני חלקים, ועוד חלקים חוץ, ואנחנו רגע נחזור אליהם, זה באמת העניין של הקולנוע, שתמיד, שמאוד מאוד אהבתי. אני חושב שזה גם קשור לאהבה של אבא שלי לקולנוע, ואני חושב שיש איזשהו גיל, נגיד כשמציגים את עצמנו, תמיד אנחנו אומרים, למדתי בבצלאל, או למדתי לא יודע איפשהו, ואני חושב שזה אומר הרבה, אבל אני חושב שיש איזשהו גיל, שנקרא לו גיל ההתבגרות, שהוא מאוד מעצב אותנו כבני אדם, ואני חושב ששם קרו אצלי לפחות הרבה מאוד דברים שנכנסו לי יחסית לראש, ואני חושב שמתוך המקום הזה פעלתי. אם נגיד אני יכול לנסות לכמת את זה, אז זה באמת הייתה איזושהי אהבה מאוד מאוד גדולה לקולנוע. אבא שלי היה מראה לי המון סרטים, הייתה לו מסרטה של 16 מילימטר, שהוא הביא איתו מקמבודיה, והוא היה מראה לי כמעט לא כל ערב, אבל הרבה פעמים בשבוע ראינו אותו תחת עונה של אחותו בקמבודיה כזה, במין סרט אילם בבית. היה בזה כמובן את כל הקסם של הפעלת המקרן. ואני חושב שגם היה לי המון המון שעות מתות, זאת אומרת, בתור נער מתבגר. ממש המון המון שעות שהיה הרבה מאוד שעמום, זה היה כזה אזור, אני היום בן 47, אז זה היה שנות ה-90, תחילת שנות ה-90, והמון שהייה בבית, כאילו המון שהייה בתוך המרחב הביתי. אני חושב שמשהו כאילו מאוד מאוד עמוק קרה שם, יחד עם האהבה הזאת שלי לקולנוע, ויחד עם השעות המתות, ומתוך המקום הזה הלכתי וראיתי המון סרטים, נגיד הסרטים שאני זוכר ממש לטובה, זה הסרט שהלכתי עם אמא שלי, החיים על פי אגפה, של אסי דיין, ראינו אותו בקולנוע. אני זוכר שממש הופתעתי מהשחור לבן, ובכלל מאביטל דיקר, וסמדר קילצ'נסקי, ושולי רנד, וזה היה די מדהים גם סצנת הסוף עם ליאונרד כהן, זה כאילו החזיר אותי באיזושהי סביבה שהייתה לי מאוד בטוחה וידועה, כי הורים שלי גם נורא אוהבים לשמוע מוזיקה, ותמיד היה בית ריק עם הרבה תקליטים ומוזיקה, אבל הוא היה באמת ריק, זאת אומרת, היה שם הרבה, הייתה שם בדידות גדולה. הסרט השני, שגם מאוד השפיע עליי, ואני לא זוכר שום דבר ממנו, היה סרט של מייק לי בשם עירום. אני חושב ששני הסרטים האלה באמת עשו איזה משהו, כאילו הם בנו איזושהי תודעה מסוימת בגיל ההתבגרות, וכמובן כל החלק הביוגרפי, שהוא קשור לילדות שלי ולזיכרונות שלי. הצילום הזה, צילמתי אותו באחד מהטיולים שלי לשוודיה, בעיר שנקראת יטנברג, וזה דווקא צילום דיגיטלי, הוא לא אנלוגי. ואני זוכר שהגעתי לשם די במקרה, זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים חושבים שגם זה בלי חצובה, וזה גם צילום יחסית מהיר. הייתי שם אולי חצי שעה, כאילו פשוט הסתובבתי ברחובות, זו שכונה שנקראת שכונת הגה, זו שכונה שגרים בה, ולמעשה אין כניסה למכוניות, ורק מדי פעם עוברים אופניים, ויש שם מכולת שפתוחה. לא יודע אם אפשר לראות את העכבר שלי, אבל זה כאילו איפשהו שם, איפה שהשמשיות האדומות. וכשראיתי את זה, אז הדבר הראשון שחשבתי עליו זה רוי אנדרסון, שהוא גם קולנוען שאני מאוד מאוד אוהב, הוא גם משוודיה.
ואחר כך כשחזרתי לארץ, אז גיליתי שהוא גם בעצם נולד בייטנברג, באותו המקום, זאת אומרת, באותה עיר שהייתי, זו לא עיר כזאת גדולה, וזה הקסים אותי שוב, המקום הכי ספונטני הזה, שאתה בצילום מכורח הקשר שלו למציאות, הרבה פעמים יש המון דברים שאנחנו לא שולטים עליהם. תמיד כשאנשים מסתכלים על העבודות שלי, הם חושבים שיש פה איזושהי מין שליטה, ויש פה הרבה פעמים אומרים שהצילום הוא מאוד מדויק, אז זה לא נובע מתוך איזושהי עבודה של מדידות, או של הכנה מאוד מאוד מקדימה מראש, או איזשהו תכנון מאוד מאוד מוגדר לפני כן. זה פשוט קורה. אני אנסה להבין גם למה דרך, או להראות לכם למה דרך הצילומים. אני רוצה להראות לכם את טריילר קטן של רוי אנדרסון, אם מישהו שלא מכיר. אתם שומעים מספיק טוב או שלהגביר? זה אחלה, זה סבבה. Olle, Mm, vad gör du? jag står här. Ja, det ser jag väl. Men vad gör du? Jag står här. Det är det jag gör. Du tänker väl också? Det är klart jag gör. Vad tänkte du på då? Ja, nu när du frågar så har jag glömt av vad det var. Tänkte du på mig någonting då? Nej, det kanske jag inte gjorde. Det gör du aldrig. Vad du överdriver. Ska du inte komma och lägga dig? Det är en dag imorgon också. Vad sa du? Ska du inte komma och lägga dig? Ja, jag får väl göra det. Det är ju en dag imorgon också. Vad sa du? Det är ju en dag imorgon också. באופן כללי אני מאוד ממליץ לראות סרטים של רוי אנדרסון, כי יש בו, הסרטים שלו כמעט כולם מורכבים ממין סוג של טבלו ויוונט כזה, הם לא זזים, זה פריימים מאוד סטטיים, פריימים ארוכים, זאת אומרת שוטים מאוד ארוכים, וגם כל הסרטים שלו, רוב הסצנות שמצולמות הם בעצם בסטודיו, גם מה שנראה בחוץ, זה לגמרי סטודיו שהם בונים, והאמת שנחשפתי לעבודה שלו רק בימי התואר השני,
שוב, יש המון דברים שאני נורא אוהב, כאילו לגלות בדיעבד או ברפלקס, זאת אומרת, הם לא מכוונים מראש. ואני חושב שיש בזה המון כוח. למה זה לא עובר? רגע. אוקיי. אז אני קצת אעבור על הדימויים, כי שוב, נגיד, כשמיכאל גורדון ואני ערכנו את הספר, אז הוא קרא לצילומים חולות מודדים, כי כאילו זה מין, כל אחד הוא כמו איזה גרגיר חול ממקום אחר, מזמן אחר. ואני יכול לספר למשל כאן על העניין הזה של מה זה צילום מבוים, והרבה פעמים כשמדברים על צילום מבוים, אז יש איזושהי רשימה של צלמים שאנחנו ישר מריצים בראש, ויש כל מיני גישות לזה, ואני חושב שבלי להצהיר על זה מראש, זה היה איזשהו כוח שמאוד משך אותי כשהתחלתי לצלם. כבר מהשנה הראשונה ללימודים שלי, אני חושב שזה היה הדבר הראשון, לא הראשון, אבל בין הדברים שהכי הדליקו אותי, שהכי הציתו אותי, ורציתי נורא לעשות את זה. וגם מאוד אהבתי לעשות את זה בחללים ביתיים פנימיים, זאת אומרת, כמעט ולא הייתי צריך לצאת החוצה ולשוטט, ומבחינתי השוטטות הייתה במרחב הפנימי הזה, וזה גם, שוב, זה מחזיר אותי כאילו לגיל שחוויתי אותו כנער מתבגר, שזה היה המון המון זמן של להיות בתוך הבית. אז למשל בצילום הזה, זו הייתה חברה ידידה של אבא שלי, שגרה, והיא גם הייתה צלמת חובבת, אגב, מאוד אהבה צילום, הייתה בכל מיני קורסים וכאלה. כשהיא שמעה שאני צלם, זו הייתה נורא נחמדה, ואיכשהו דיברנו, והייתה לי מין הרגשה, ושוב, אני לא יודע, זה לא שאני מצלם רק את בני המשפחה שלי, אבל זה גם יכול להיות אנשים זרים, וזה איזושהי, אני חושב, אינטואיציה, או איזושהי קריאת, לא יודע, מימיקת פנים, או משהו שיש לצלמים ישר לזאת, כאילו, אני לא אגיד צייד, כאילו, יש בזה, אבל יש בזה אלמנט קצת של צייד, אבל יש פה, אני חושב שיש פה איזושהי ערגה, או אהבה, או איזשהו עניין באנשים מסוימים. לא כל האנשים מעניינים אותי, ואני לא אצלם כל אחד. אני גם לא אכנס לבית של כל אחד. ואיתה לקחתי אימור, ואמרתי שאני אשמח לבוא לבקר אותה בבית, ולעשות יום צילום, ולא ידעתי בכלל איך הבית שלה נראה. זו הייתה מין מפגש חד פעמי, קצת הזכיר לי, אחרי שלמדתי, אז התקשר אליי בזמנו ניר בכר מעיתון הארץ, הוא היה עורך של מוסף הארץ, והוא הזמין אותי, הוא אמר שהוא נורא התרשם מהתערוכה, והזמין אותי להיות צלם דיוקנות של המוסף. אז באמת, לי זה היה נשמע נהדר, כי בעצם שלחו אותי בערך ל4 או 5 כתבות, ואז כבר הפסיקו להתקשר אליי, אבל הכתבה הראשונה הייתה של דליה קרפל, על לימור גולדשטיין, שיראו לו כדור גומי בראש בהפגנות בבילעין. ומאוד מאוד אהבתי לצלם אותו. זאת אומרת, הוא היה היחיד שנהניתי לצלם אותו. אחר כך זה רק הלך והידרדר, כאילו מהצלם השני, מהשני והשלישי, שלחו אותי אחר כך לכל מיני מעריצי בוב דילן, וכל מיני אנשים שמחזיקים גיטרה, לא משנה, בכל מקרה, זאת ישר הבנתי אחרי התואר הראשון, שאני לא מסוגל לצלם כל בן אדם. זה אפילו קצת דוחה אותי. אז שם הייתי יום שלם, לאלה יש ילדה שגם צילמתי אותה, אבל בסופו של דבר בחרתי, זאת אומרת, נגיד, אז אני מגיע למקום ואני רואה את המקום, וזה מצולם עם פלאשים, אתם יכולים לראות, ויש דברים שהיו שם, נגיד הבגדים בצד שמאל של הכביסה, והיו שם כל מיני שטיחים ובדים שפשוט היו מונחים במקומות אחרים, והחלטתי לשחק איתם. ואחר כך הייתי פסל של הציפור עץ, והזזתי אותו. אז יש כאן איזשהו קליטה, כמובן, על מה שאני מצלם, ואני גם מגיע עם חצובה, ואני מבין את הפריים, אבל יש פה גם איזה מין משחק כזה, כאילו יש פה איזושהי הגדרה, ובתוך המקום הזה אני נותן הרבה פעמים למשהו לקרות. והרבה פעמים זה יכול להיות שהמרחב או האנשים, ואז כבר יש איזשהו שלב שגם היא וגם הבת שלה כזה נעלמו,
ונשארתי לבד בחלל המרכזי, ומדי פעם שמעתי אותם. זה היה מין כמעט יום שלם, 6-7, אני חושב, שעות. ישבנו שם והיינו שם ובילינו, ומבחינתי זה היה מספיק. אז זה למשל מ-2003, זה ממש משנה ב' כסטודנט. זה היה חדר ששוב צילמתי אותו המון, זה לא היה חדר שגדלתי בו בגיל ההתבגרות, כי עברנו המון מקומות, אבל זו אימא שלי, למרות שמעולם לא הצגתי אותה כאימא שלי. זה היה פטיפון, שהיו מקשיבים לו הרבה. ואני זוכר שגם פה לא ידעתי מה אני עושה. זאת אומרת, זה כאילו, אני מבין שיש פה המון דיוק, אבל אני אפילו לא ידעתי מה היא תלבש, וניסינו, הכל קורה כל הזמן בתוך הסשן צילום עצמו. זה לא קורה, כאילו איזשהו pre-arrangement. ואני זוכר שהצילום הזה, שהוא הצילום השני, יש פה טעות עם השנים, כי הם צולמו באותה השנה, היה לי נורא חשוב כאילו לחבר אותם ביחד. נגיד, הקולנוע פה גם נכנס, אבל הוא לאו דווקא נכנס כאילו בתחושה שזה ייראה כמו קולנוע, אלא יותר במחשבה של מה יהיה ליד מה, כאילו איזושהי עריכה. זה היה לי נורא חשוב, סליחה, שהיא כאילו מסתכלת, כל פה הפוך, שהיא מסתכלת עליהם, ויש איזשהו רצף מסוים, שהוא הולך, שהוא פנורמי, שהוא רוחבי, וזה אבא שלי, וזה אחי הקטן, וזה הצילום הראשון שצילמתי אותם עם תאורת פלאש, ונדבר על זה הרבה, על העיגול הלבן הזה, שלא ידעתי שהוא ישתקף שם, אבל עם השנים למדתי לאהוב את הטעות הזאת, אבל כן היה לי חשוב למשל שהם יעמדו על השטיח, ולא חשבתי על זה לפני, פשוט ראיתי אותם, וזה הפריע לי כשהוא עמד רגל על הרצפה ורגל על השטיח, אז ביקשתי שהוא יעמוד על השטיח, ואז פתאום הוא עומד, אז ביקשתי ממנו שישב ישיבה מזרחית. ואני חושב שאחרי 10 שנים צילמתי אותם שוב, בבית אחר, ונגיד, כשמסתכלים אחורה על העבודה, אז העיסוק פתאום, כאילו פתאום מבין קצת יותר מה אתה עושה. ויש גם המון כוח לצילום, כאילו איך דניאל גדל ואיך אבא שלי התבגר, ועדיין מין כמעט אותה עמידה וכמעט אותה הבאה. אז באמת החלק, אני חושב הראשון, הוא חלק שקשור במרחבים שהם ביתיים יותר ומצולמים, והיו גם יותר בהירים, מבחינת פני השטח של הצילום, יש הרבה מאוד קיר לבן, תמיד למשל היה לי חשוב להעיר באופן מאוד מאוד שווה, לא אהבתי צללים ודרמות, כאילו יש פה מלא דרמה, אבל רציתי שזה יראה כמה שיותר שטוח, מבחינת התאורה, שהכל יהיה מואר באופן שווה. והייתה איזושהי נקודה שזה צילמתי, לדעתי שנה אחרי שסיימתי, וזה בחוף תל ברוך, זה באמת הייתה מין, לא צילמתי הרבה בחוץ, ואני זוכר שזה חבר ששכנע אותי לצאת איתו, וכאילו לא היה לי כוח בכלל לצאת, אבל יצאנו, והיה לי, אז באותה תקופה גם לא היה לי מדור, אז הייתי מודד עם מצלמה אחת, ומצלם עם המצלמה השנייה, כאילו זה היה ה-RB הכבדה שנסעתי איתה למלא מקומות בעולם, עם ה-RB, אבל מה שעניין אותי, זה שום דבר שקשור בנוף, מה שעניין אותי זה היה האוטו שלי, זה היה לי אוטו לבן סיטרואן AX, שנמצאת בדיוק במרכז הפריים, ומשום מקום הגיעו, ובאמת היה יום נורא נורא חורפי, והחניון, כמו שאתם רואים, ריק לחלוטין, ומשום מקום הגיע אבא, אמא וילד או ילדה, אני כבר לא זוכר, ואמרתי, ברגע שהם יהיו ליד האוטו שלי, אני לחץ על הקליק, כאילו זה מה שעניין אותי לצלם את זה, וזה באמת מה שעניין אותי, זאת אומרת, היה חשוב לי שהאוטו שלי יהיה באמצע, ושאבא, אמא ובן יעברו ביניהם לידם, כי אני חושב שכתבתי את זה גם, זאת אומרת, גם כשהמבט הוא כאילו החוצה, זה תמיד מבט פנימה, והשיטוט הוא לא שיטוט בחוץ, השיטוט הוא
גם בין הקירות. אז במובן הזה כמעט כל מרחב שהוא סגור הופך להיות סטודיו. זאת אומרת, סטודיו זה לא... אז שוב, אני חוזר נגיד לצילום מבוים, תמיד כאילו אנשים חושבים שזה מין, כזה דיוויד לינץ', שהכל כזה מין סט שמרימים אותו מאפס, אבל זה לא ככה. זה מין חדר בבית מלון. מאוד מאוד אהבתי את כל המורכבות של החדר, של הדלת והמראה, שבעצם משקפת את המיטה. והדבר היחיד שאני חושב שרק הוספתי כאן זה להדליק אור, ולשים 2 כוסות מים כאילו באיזושהי אפקט של מראה גם מול שתי המנורות. זה גם מהתואר הראשון. אני חושב שאף פעם לא הבנתי לגמרי למה שמתי לו כיסוי עיניים. ומאוד אהבתי נגיד את השקית של רמי לוי בתחתית של המיטה, כאילו זה לא הפריע לי, והקולר, ויש ממש רמי לוי, והשקע של החשמל, שנורא אהבתי בזמנו שיקי חשמל גם, כאילו יש אנשים שזה מפריע להם, שהשקע החשמל ממש צמוד לכתף של אחותי הקטנה. אני חושב שמשם, ולא הכרתי עדיין את רוי אנדרסון, ואני גם נורא אוהב אותו, אצל רוי אנדרסון גם האנשים אצל תמיד עם חליפות, הם נורא גנריים. אבל הלבשתי את אחי גם באיזושהי חולצת צווארון, וזה בעצם המיטה של ההורים שלי, החדר של ההורים, וזה אותו חדר, שוב אחרי מ-2006 עד 2018, וזו גם אמא שלי בפאה, פשוט בזווית אחרת של החדר. תומר, כן, הילד שואלת שאלה, אתה יכול, בעצם אתה קצת עושה את זה, אבל אולי בכוונות, אם אתה יכול לספר קצת על שיתוף הפעולה של המצולמים, ומה ההכנות לצילומים מבחינת בגדים, ובכלל איך אתה מסביר להם למה אתה מתכוון, אם יש סקיצה, וכיוצא בזה. אוקיי. עכשיו נראה לי יצאתי אוקיי, רגע. כאן, חזרת. אין ממש הכנה מראש. זאת אומרת, יש כן ידיעה שאני באה לצלם, ואז קורים דברים. נגיד, אני הרבה פעמים כן למשל מנחה איפה לעמוד או איך לעמוד, וזה יחסית, נגיד, בכל פריים, ב6x6 יש קצת יותר, ב6x7 יש 10 פריימים, בין 2 ל3 סרטים, בערך 30 סרטים, וזה כמעט, זה יחסית סטטי, כאילו אני לא אזיז את המצלמה יותר מדי, אחרי שמצאתי את הפריים. כאילו הרבה פעמים אם אני מגיע לחלל שאני לא מכיר, אז אני מבקש לעזוב אותי לבד, ואני, כאילו אני שוהה בחדר. ואני לפעמים גם פשוט רק לבחון אותו, להבין מה אני עושה, ואז אני מתחיל לבדוק את זה. וברגע שמצאתי, אז יחסית אני סטטי ואני לא אזיז. זאת אומרת, אני אכין את כל עכשיו שוב, מבחינת תאורה, ואני לא איזה אשף תאורה, זו תאורה מאוד פשוטה, וכאילו, אני לוקח הרבה מטריות דווקא לבנות, לא בוקסלייט, אני אוהב דווקא שהאור יותר קשיח כזה, לא, הבוקסלייט הוא קצת מייפה הכל, ואני לא אוהב צללים, אני לא רוצה צל כמעט. בחדר חושך נורא קשה להדפיס את הקירות הלבנים, אז נגיד, אפשר גם לראות את זה נורא יפה, אולי פה, בחדר הימני זה חדר שצבוע בצבע סגול מג'נטה כזה, אז זה תענוג להדפיס את זה בחדר חושך, זה כאילו אין לך בעיות של קיר לבן. ובסלון, שזה הצילום השמאלי, זה קיר לבן, אז זה כבר, זה חתיכת עבודה כל ההוספות וההדפסות, בעיקר כשהתצלומים גדלים, אפילו ל-40-50, שזה הגודל האהוב עליי, זה די קשוח, אבל כמו שאמרתי גם בהתחלה, אין באמת תכנון, כאילו אני הרבה פעמים גם יכול להגיע לסטים וכלום לא יצא. זה כאילו, זה תמיד אימור, מן הסתם. אז אתה בעצם כאילו מצלם בפילים, נקודה זה, חצובה ב6x6, 6x7? גם וגם, בפורמט בינוני.
ונגיד, כל העניין הזה של השחור לבן והפילים, אני חושב שזה, מה שעיצב לי מאוד מאוד חזק, זה גם, קודם כל, המצלמת פנטקס שהייתה לנו בבית, והייתה בדיוק כזאת מצלמה בחיים על פי אגפה, של המלצרית, שצילמה מדי פעם, וגם התוכניות של סינמטק ירושלים. אני אספתי באופן קדחתני, כאילו תוכניות, כשאני הייתי טינאג' זה היה תוכניות מדהימות, לא כמו בסינמטק תל אביב, זה היה אחרת, זה על נייר בגודל A4, כל היה שחור לבן, והייתי פשוט גוזר את התמונות של הכוכבים, ושם אותם אחד ליד השני, וזה היה, זה היה חלק נורא נורא חשוב בהבנה, וכאילו הגעתי, אני מאמין, אני גם מלמד היום בבצלאל, ואני רואה סטודנטים שמגיעים, הם כבר מגיעים מוכנים, זאת אומרת, זה אנשים שהם כבר מעוצבים, וזה ייצב אותי מאוד, התוכניות של הסינמטק בירושלים, פשוט לחתוך אותם, ולהסתכל עליהם, ונגיד, הסרט השלישי שמאוד השפיע עליי, הייתה לי כרזה של איידו שלי, הסרט של גס ון סנט, וכרזה כזאת ענקית בשחור לבן בחדר, כי זה היה החדר מבגר שלי. והיה שם הרבה, הייתי אוסף ממש את התוכניות, אין לי אותם היום, אני לא יודע איפה הם, אבל אספתי המון, וזה ייצב הרבה, ומתוך זה אני חושב גם מגיעה אהבה מאוד מאוד גדולה נורא אהבתי איך שהנייר נראה עם הגריין הזה, זה לא היה נייר עיתון דק, והוא גם לא היה עבה ואיכותי, כאילו מין נייר כזה באמצע, וזה היה תמיד, זה תמיד הקסים אותי. החדר אורחים, שאתם כבר מתחילים לזהות אותו, זה שנים צילמתי את אותם דמויות, על אותו רקע של קיר, עם הווילון והסקה, והוא משתנה כל כמה זמן. וזה אבא, שהסיפור הביוגרפי שלו, אני תמיד כאילו ממעט לדבר עליו, למרות שזה נקודת ההתחלה שלי, והוא כאילו סיפור נורא, קרא לו פיקנטי. אבא שלי בעצם, אני אגיד את זה בשורה, לקראת הוידאו גם, שאני מקווה שנצליח לראות, בעצם הוא לא היגר מרצון, הוא היה כאן, הוא הגיע עם סבא שלי, עם אבא שלו, הם היו כאן, הסבא היה דיפלומט, ואבא שלי היה אחרי תיכון, בקמבודיה הם לומדים בצרפתית, כי זו הייתה קולוניה צרפתית, זאת אומרת מהרגע שנתנו להם עצמאות אז קרה שם הזוועות, ובשנות 74 פרצה הפיכה של פולפוט, ומשרד החוץ הישראלי למעשה שאל את כל המשלחת הקמבודית לאן אתם רוצים לנסוע, כי המדינה נסגרה, כל השגרירויות ברחו משם, מכוח שנקרא קמרוז' שהם היו שלוחה של הווייט קונג מווייטנאם, וכל העובדים הזרים, בעצם מהמשלחת, היגרו, הפכו להיות פליטים בצרפת, כי יש שם יחסית קהילה גדולה, ובלוס אנג'לס בארצות הברית. אבל סבא שלי אמר שהוא רוצה להישאר כאן, הוא היה היחיד שרצה להישאר כאן. ואז הם נשארו פה, הוא, אבא שלי ואח של אבא שלי. זאת אומרת, שאר המשפחה נשארה שם, ולצערי נספתה, חוץ מקנרי שנותרה בחיים, שזו אחותו. ואבא שלי בעצם עבר איזשהו תהליך לא חושב שהם רצו לגור פה, אין לו זיקה לישראל, אבל התקופות שבעבר היו שולחים דיפלומטים, היו תקופות ארוכות של 4-5 שנים. ואז עברנו לגור בקנדה, תקופה של כמה שנים טובות, ואז בעצם חזרנו, נולדתי בארץ, אבל עברנו לגיל מאוד צעיר לקנדה, ואז חזרנו לכאן, ומי שלי, היא דוברת צרפתית, ובעצם הקשר ביניהם היה על הבסיס הזה שהם לא רוצים כל כך להיות פה בארץ, אבל אבא שלי בעצם הפך להיות, משרד החוץ הישראלי בעצם הציע, ואבא שלי, הוא קיבל אותו כפליט, אפרופו הגירה ופליטים היום, ובמובן הזה אני מעריץ את אבא שלי כפליט, שאין לו שום קשר לכאן, הוא הצליח גם לתרום
לחברה ולבנות פה בית, ולהרגיש איזושהי זהות עם כל המורכבות שיש בזה, כי זה באמת עולם אחר לגמרי. כשהגעתי למזרח יחד איתו לקמבודיה, קלטתי איזו העתקה הוא היה צריך לעבור, גם כניצול, ועם כל המורכבות הפסיכולוגית של להיות שם. ואני חושב שוב, זה מחבר אותי לאהבה שלו לקולנוע, הוא באמת מאוד מאוד אהב קולנוע, ולמקום הזה שהוא מתוך הגעגוע, ראינו בלופ את הסרט של אחותו, וזה גם היה אילם, כאילו סרטי 16 מילימטר אילמים כאלה, זה לא היה ארוך, היא כזה עומדת ומסתכלת ומצטלמת, והיא מציגה את הבית היפה שהם בנו, אז אני חושב שאלה דברים שנורא מעצבים אותך, כאילו אחר כך, אז זה לא כל כך בעיניי מפתיע שאני הולך לקולנוע ולסטילס. זה רישום מהיר של אבא על מלחמות, וזו פריסה שאני מאוד אוהב להראות ביחד, אני רגע אחזור חזרה לרישום. כשנסעתי איתו לקמבודיה ב-2006, זה היה אחרי 20 שנה שהוא לא דרך בקמבודיה מאז שהוא עזב אותה כנער, כאילו נער מתבגר, היה בן 17-18, אז נסעתי איתו ודיברתי איתו, היו לנו המון שיחות, מה הוא זוכר, ואם אתם תראו, כתוב כאן My Force, כאילו דיבר הוא חילק זה בעצם תוך כדי שהוא דיבר, אז הוא קשקש על פתק כזה של טלפון, והוא דיבר על קמבודיה, על ישראל ועל קנדה, והוא שלח המון חיצים, והוא דיבר, והוא היה מאוד מאוד נסער, ואני גם כתבתי תוך כדי, ואז ראיתי את הפתק הקטן הזה, ונורא אהבתי, ואז הלכתי לסטודיו, וצילמתי אותו כרפרודוקציה, ואז הדפסתי אותו, הוא היה מצייר מאוד מאוד יפה, היה לו רישומים נורא נורא יפים, מהירים כאלה. זה אותו חדר שפחות אהבתי את הצילום, ואני חושב שזה החלק השני שלי שמגיע אז יש באמת את החללים הפנימיים יותר ואת העיסוק המשפחתי, ואז זה התפנה קצת למקומות של להפעיל את היד, ומצאתי את עצמי גם רושם נורא מהר, ובאמת שלא שמתי לב, אבל פתאום, דווקא בגלל ההכנה להרצאה, וכל פעם מגלים, אז פתאום הרישום של אבא שלי, והרישום שלי מצייר את אמא שלי, זה בעצם הדמות שלי שיושבת פה, ומאחור יש גם רקע שציירתי, והתחלתי בעצם לצייר בשביל לצלם את הדברים. וזה איזשהו פרק לא מאוד ארוך, אבל הוא הביא אותי לעוד מקומות, דווקא לא לציור, אלא יותר לתפיסה של, אוקיי, כאילו אני לוקח עכשיו את המרחב הזה, ואני עושה עוד צעד אחד לקראת לא יודע, הפלסטיות שלו, כאילו האופן שאפשר לשנות אותו. יש לכם שאלות? בינתיים לא. אז אני אמשיך עם וידאו, שאני חושב שהוא באזור 7 דקות. יש כאן תרגום למטה, הוא הגיע לכאן עם אביו, והיו דיבורים על העבר, ולפעמים רצה להסתתר מאחורי העץ ולחכות שהם יעברו. זה בעצם, קיבצתי את כל העבודה, זה הוצג במוזיאון אשדוד, זה היה כזה, זה חתך את החלל באמצע, וזה גם חותך את הספר שלי באמצע. חיפשתי המון זמן מישהו שיגלם, והיה לי חשוב שזה יהיה דמות אסיאתית, והתבססתי על איזשהו משפטים שאני זוכר, או שאבא שלי סיפר לי, או שאמא שלי, שהסבא תמיד אומר שבתור שורדים שלא צריך יותר מדי חוץ מלישון, לאכול, לשטוף פנים, כאילו הוא כימת את הסיפור חיים שלו, הסבא שלי, בפעולות מאוד מאוד בסיסיות, והחלטתי פשוט להתחקות אחרי זה. אז אלה כל מיני טקסטים שאני כותב, וביקשתי מחן, שהוא בחור סיני, שאין לו שום קצת, הוא לא שחקן, הוא עשה את זה גם בהתנדבות, הוא סטודנט לספרות באוניברסיטה בירושלים, ואיכשהו הגעתי אליו דרך פייסבוק או משהו,
אני חושב שאני לא אראה לכם את זה פה, אלא אני אפעיל את האובססיטי סטופ שייר יכול להיות. כן. אוקיי, סליחה על לא, נעשה את זה. וצריך לעשות סאונד. אוקיי, עשיתי סאונד. אתם שומעים? כן, כן. אולי אני טיפה אדבר תוך כדי בשביל... אז יש בעצם מין one shot אחד שנמצא בפריים הימני, שהוא בעצם לאיזשהו... 他和他爸爸一起来到了这里。 one shot אחד שהוא עשה את זה, וזה כאילו היה נורא... זה כזה על החיים ועל המוות, כי once הוא צבע את עצמו בצבע, לא יכולתי לנקות אותו, כי... כאילו, אני לא באמת מתכנן דברים מאוד מסודר. זה נראה כאילו הכל נורא מאורגן בפריימים, אבל כאילו, זה לא כזה מאורגן. הדבר היחיד שידעתי בווידאו הזה, זה שאני רוצה שהוא ימרח את עצמו באדום. ויהיה איזשהו משחק בין ההטלה של הגוף כגופה, לבין איזושהי אהבה עצמית. 他从不提及他的过去。 וכל שאר הפריימים הם... גם הפריים השמאלי למעשה הוא גם one shot שיש בו אולי כמה עריכות ממש קטנות, אבל 有 לאט 时 לאט כאילו... 他希望自己可以藏在一棵树后面，一直待到其他人离开。 אני עדיין בשיר, נכון? כן. אתה עדיין בשיר, כן. אוקיי, הנה. תומר, בתערוכה הזו הווידאוים הוצגו בנפרד? כן, זה היה בעצם, מוזיאון אשדוד דווקא עבד לטובתי כאן, כי הוא בנוי מחלל שמביא אותך לעוד חלל ולעוד חלל. אז הווידאו ממש היה באמצע שבין החללים. זאת אומרת, זה היה חדר שהוא כולו נצבע בשחור, ופשוט מסכים, 5 מסכים
שהלכו לרוחב, והם היו באותם הגדלים. אני חושב שחלק גדול מהאנשים פספסו את התרגום. בדרך כלל עשיתי עוד עבודות וידאו, גם בקמבודיה, כשביקרתי שם, אז עשיתי איזשהו שיתוף פעולה עם זמרת מקומית כזו, ואף פעם לא רציתי להכניס תרגום. זאת אומרת, לא לתוך הוידאו, לא לתוך המסך. ואני חושב שמבחינת הפרקטיקה שלי, כאילו, כשאני מנסה להיזכר איך באתי לשם ומה עשיתי איתו, אם קוראים לו חן, לבחור עדיין חי בארץ, זה היה מאוד מאוד דומה לפרקטיקה הצילומית שלי. זאת אומרת, זה היה רק אני ועוד חבר שבא לעזור לי, כי היה באמת הרבה מאוד ציוד להחזיק. צילמתי חלק, לא אספר, זה מסובך קצת בווידאו, ועם עדשות קולנוע, ממש כיפיות אגב, זה די מדהים, זה היה יום נורא כיפי, וזה היה יום שלם מאוד מאוד מעייף ומתיש, והכל היה כזה מין חד פעמי, זאת אומרת, לא אפשר לחזור על זה ולעשות מלא ניסיונות, כל זה, אבל זו הייתה חוויה טובה. ספר משהו על המדוזות. המדוזות דווקא לקוחות טיילתי בסינגפור, לבד, היה לי איזה טיול כזה נורא ארוך ששוטטתי, ופשוט הוקסמתי, יש שם איזשהו מוזיאון ימי כזה, ופשוט צילמתי אותם שעות, כאילו, בתוך המוזיאון יום שלם, והחלטתי שהן משתלבות בעבודה הזאת, גם ברמה הנרטיבית שיש משהו מתחת למים שהוא שוטף מהם את הפנים. לא חשבתי על המיתולוגיות היווניות או על שום דבר כזה, אלא יותר בעיקר על התנועה ועל האסתטיקה שהיא פנתה אותי. והחלק, אני חושב יש את החלק הזה שדיברתי עליו עכשיו, שהוא באמת קשור באיזשהו קרפטיות מסוימת. אז באמת התחיל במהלך הכי כמעט קלאסי, שציירתי המון ציורים, איזה שנה שציירתי מלא רישומים, אבל נורא עצבנים ומהירים כאלה, וגם חרטתי את זה על הנייר, זאת אומרת, זה לא שהייתי מצייר נכון, הייתי לוקח כזה אקריליק שחור, למרות שגם למדתי ציור בצעירותי, ציירתי גם בשמן, אבל פה פשוט לקחתי מין מקל עץ עם קצת צבע שחור, והייתי עושה רישומים נורא מהירים. זאת אומרת, אני זוכר שבבית ספר, אז לא זוכר מי אמר לי אם אני כועס על מישהו בציורים, כי זה תמיד היה כזה נורא אגרסיבי ומהיר, אבל אני חושבת שלאט לאט התחלתי לחשוב יותר כזה בצורה כזאת, אני לא יודע כזה פיסולית, כאילו כן, קצת יותר פיסולית, נגיד הנעל הזאת, ופתאום המשטחי עץ, וזה התחיל, זה כאילו תמיד מין חוש הומור כזה של הנעל שנתפסת, קצת כמו של סינדרלה או משהו, כאילו, נסה לברוח והדלתות נסגרו עליה, אבל כאילו זה מין עתיד מאוד מאוד שחור, כמעט כמו המדוזות, ולא נודע כזה. זה צילום צבע כזה שלא הכנסתי הרבה, לא הכנסתי בכלל כמעט צילומי צבע, אבל זה נגיד הרקע שציירתי בהתחלה, אז שוב פיברקתי כזאת מין ארוחה זוגית, בתקופה עוד לפני שגרתי עכשיו אני גר באבן יהודה, אבל זה היה מתל אביב. אני חושב שכאן, כאילו, זה גם דוגמה מצוינת, כי השתמשתי פה בחדר שינה, וזה מין קיר כזה, שבמשך 3-4 חודשים כל הזמן ניסיתי בו דברים, ופתאום זה היה לי חדש גם, פתאום אני מאמין שאנחנו עובדים על הדברים גם באיזשהו תת מודע, כאילו, אני לא מאמין שהתוצרים הצילומים הם כאילו באמת אינסטנט כאלה, אתה בא עושה זה תהליכים הרבה יותר מורכבים, שנכנסים למיינד שלנו ולמודעות, ואז אנחנו איכשהו יוצאים, אבל יש כאן איזה כאילו מהלך אחר, שאני קורא לזה כאילו צעד קדימה, כי אתה כאילו עושה את זה במודע, כל העניין שוב הפלסטי הזה. אז עבדתי המון עם איזה סוג של רהיטים להכניס, ומדפים, ומשטחי זכוכית, ועץ,
יש כאן בעצם בובה כזאת שנבנתה, ויש פה המון אלמנטים מאוד מאוד סימבוליים שלי, אם זה התמונת פספורט של חברה לשעבר של אבא שלי, סלע שקניתי כי הבחור אמר לי שהביאו אותה מיפן, אז קניתי סלע פה בארץ, יש כזה מקומות שהם אוספים דברים לגינות, באזור השרון, אז נקרא חווה וייטנאמית נראה לי. ויש פה באמת פסלון קטן של רקדן אפספרה, שהוא רקדן קמבודי, שסבא שלי הביא איתו לארץ. זה גם מזכיר לי שהיה לי תקופה מאוד ארוכה של תחושה שאין לי מה לצלם, כי בעצם הסבא והאבא שלי, הם לא באו כמהגרים, הם לא הביאו אותם דברים, אז הם די נתקעו, כאילו, הם ניצלו כאן, אבל לא היה להם כמעט כלום. אז כאילו היה זוג פסלונים כזה בגודל כזה קטן מאוד, שעבדתי איתו יחסית הרבה זמן, ויכול שגם מתוך המקום הזה מגיע איזושהי כל הזמן תהליך של רדוקציה גם. כאילו, הצילומים תמיד אהבתי להוריד אלמנטים, ולהשאיר את הדברים כאילו הפשוטים. אבל פה יש איזשהו מהלך אחר שדווקא היא קצת הוספה בעיניי, וקראתי לזה אפשרות של זיכרון, כי יש פה המון סימבוליקה שמאפיינת את הביוגרפיה של סבא שלי ושל אבא שלי. וזה גם אלמנט שבעיניי כל הרצון היה בעצם לראות איך האפור יצא. אני זוכר שצבעתי מלא צבעים ורציתי לבדוק איזה, היה לי תמיד מאז הטראומה שלי, כאילו עם הקירות, כי קלטתי שקירות בצבעים שונים מודפסים אחרת, אז כאילו מצובע ומצייר, אז מאוד אהבתי נגיד שהרקע לא מושלם, ואני כן מתעקש להשאיר את הצד הימני התחתון, שהוא לא גמור. וזה גם האחים שלי, לבושים כמעט באותו ז'קט. אני זוכר שגם את המראה ביקשתי לעשות בצורה הספציפית הזאת, זה נגיד כן תכננתי מראש, זאת אומרת, ידעתי שהייתי מראה בצורה של משושה. למה? אני לא יודע. זאת אומרת, יש מלא דברים שהם כמעט אוטיסטים כזה, שהם פשוט עושה אותה, ולפעמים גם זה דברים שקשורים לנסיבות כאילו של מגבלה. החלק השלישי, ובעצם כמעט המסכם, הוא באמת החלק של מקסים, הבן זוג שלי, ואני חושב שיחד איתו פתאום הראיתי איזה צילום נורא קטן של נוף בתל אביב, שצילמתי, אבל פתאום משהו יותר מטייל, וגם אני פתאום התחלתי יותר לנסוע בעולם, אז פתאום השיטוט יצא החוצה. והיה לי איזה מין מסע נורא נורא ארוך כזה, נסעתי במלא מדינות, ופה זה היה בפורטוגל, הייתי שם 3 שבועות. וזה נגיד מקום שלא סתם, כאילו נסעתי ושוטטתי עם האוטו, ועם המצלמה, וזה היה באמת כיף חיים, והייתי לבד, שזה גם היה נהדר. והגעתי לכנסייה הזאת, שזו איזושהי כנסייה מודרנית, כאילו חדשה, בנויה, ופשוט התאהבתי במקום, התשארתי שם כמעט יום שלם, והיו לו 4 כיוונים עם הקשתות, זה היה מקסים בעיניי, קראתי לזה מזרח ומערב, וזה איזשהו פתיחון, זה באמת פונה למזרח ולמערב, וזה היום גם מקסים. אגב, זה נראה נורא נורא אפור, כי בפורטוגל עברתי מלא שדות תעופה, ופשוט סרקו לי את הנגטיב המון פעמים, וכשפיתחתי את זה, זה יצא הכל פוג כזה. ודווקא זה עשה לי אפקט מאוד יפה, זה החזיר אותי לתוכניות של הסינמטק בירושלים, בגיל ההתבגרות, כשראיתי את זה מודפס, וכל כך אהבתי שהחלטנו גם להדפיס את זה בלי זכוכית, כאילו, ועל נייר אחר גם. אני זוכר שהדפסנו את זה על נייר אחר בתערוכה, בגלל הגריין הזה. זה הצילום הראשון של מקסים בעצם. כן, זה ממש צילום צעיר, ועדיין כאילו האהבה הזאת לחללים ולמנורות וילונות ולדומסטיקה המשיך, ואני חושב שאצלו באמת העניין הגנרי, הוא פתאום הפך להיות האיש לבוש בחליפה ובעניבה,
הרבה פעמים גם התבלבלו בינו לבין אחי, חשבו אולי קצת שזה אח, ואיתו באמת יצאתי החוצה. זאת אומרת, פה פתאום אני לא חשבתי שאני אוהב נופים, או שאני אתעניין בנופים, אבל אני חושב שבאמת ב5 שנים האחרונות אני מצלם הרבה נוף, כל מיני טיולים, וגם בנופים אגב, כאן זה היה, כל יום נסענו וראינו את הדרך הזאת. וביום השלישי או הרביעי, עצרנו בצד, יצאתי חצובה, צילמתי וחזרתי, אבל כאילו הכנתי את השטח כבר במשך 3 ימים, זאת אומרת, זה תמיד עבודה מקדימה, איכשהו אתה רואה את זה. איסלנד מאוד מרהיבה מבחינת הנופים, אבל השתדלתי כאילו לא ליפול בשבי של זה יותר מדי, אלא כן לנסות למצוא משהו. זה גם מקסים. זה גם למשל שייך לתקופה הזאת של הסטודיו, זה בדיוק אותם הזמנים שצילמתי גם באותו החדר, את אפשרות של זיכרון עם הבובה ועם האלכוהול ועם הפסלון הקמבודי. זה ממש תקופה סמוכה. לפעמים יש לך שמות לעבודות ולפעמים לא, זה רק פה או שזה גם בספר? לא, השמות, לא, יש בספר הרבה שמות, השמות יכולים להיות סופר ארוכים, או בלי כותרת, זה משתנה, ואני חושב שהשם זה משהו נורא מעניין, הוא כאילו, אני מבין את השם רק אחר כך, כי הרבה פעמים גם כששואלים אותי למה אני עושה את זה, אז אני לא יודע, אבל פתאום אחרי שאני מסתכל ואתה מביט לאחור, אז הצילום הוא חי איתך, ואתה מבין משהו, ואז השם מגיע, לא תמיד. פה למשל, הקינו, וזה רייצ'ל, שהייתה חצי שחורה וחצי לבנה, שהולידה את עומרי, הבן שלנו, בארצות הברית. זה באמת היה כאילו המתנה ללידה. כאן למשל, זה היה חדר שישנו בו באיטליה, והיינו צריכים כבר לעשות צ'ק-אאוט כזה, ואמרתי לו, אני כבר מגיע למקסימום, כאילו תן לי רק חצי שעה רק לעשות משהו בחדר, כי האור היה כל כך יפה, לא הרבה פעמים זה גם דברים נורא פשוטים שהאור גורם לנו לצלם. אבל יש גם פעמים שהמציאות פשוט מתארגנת נורא נורא יפה בפריים. זה כאילו רגע מקסים למצוא את זה, כאילו שאתה... ואי אפשר לתכנן הרבה דברים שעושים. נגיד זו השכנה שלי ענבל, שהייתה גם פסנתרנית כזאת, והייתה נורא גבוהה ותמירה, ולא ידעתי שהאצבע שלה תצא ככה, כאילו שהיא כזה תישן על רגל אחת. כאילו זה לא דברים שאפשר לארגן כל כך מראש. עכשיו יש פה עוד וידאו, שהוצג בגלריה דנה, אפשר להראות אותו, או לא הספקתי להגיע לעבודות החדשות, אז דייבי, מה אתם רוצים עוד? איך זה רוצים עוד? תראה את הוידאו וגם את העבודות החדשות, את שניהם. גם וגם, גם וגם. Yub yun tra chiang san sam thle chang prai chut nang sra mai kri ta kon long veli da yang chup chum bon bo vi cha sa song at mong nang kdi ma dong na rol anu sa bong chăm mình plek nước khơi chỉ nín biết bếch ăn tên này tôi chữ rơi chi tay nhà xăm đây
រៃរំបាញ់ជាងសេចក្តីជូនគ្នាជាហោហាកាលឆ្នាំ74ណារងប្រឹងប្រែងខំស្វែងរកបោះជូនបងស្បែកជើងម៉ៃហ្វូនទូទឹកក៏ផងនឹងប្រាប់ការប្រឡងឡើងថ្នាក់ទី5អេដល់ឆ្នាំ75ក៏នៅមិនភ្លេចនឹកឃើញជាតិនេះពីពេកសន្យាផ្ញើផ្អស្វាយខ្ចីមកដល់ពេលណាលោកបងនិងលោកប៉ាពីសាឆ្ងាញ់មាត់មិនខានזה נקרא מכתב, כי בעצם כשנסעתי בפעם האחרונה לקמבודיה, ביקשתי מאבא שלי את המכתב האחרון שאחיו הקטן יותר שלח לו מקמבודיה לישראל, ולקחתי את המכתב ותרגמתי אותו, זאת אומרת, זה היה כתוב בקמבודית, ולקחתי אותו בקמבודיה, בפנומפן, ולמישהי שתתרגם לי את המכתב, בשביל שאני אבין מה כתוב בו, אז היא תרגמה לי אותו לאנגלית. ואז בפנומפן יש סצנה די משוגעת של אנשים הערבים שגרים בקמבודיה, ושם עניין של רוק, והכרתי שם איזושהי זמרת, ואת בעלה שהוא צרפתי, והם חיים בקמבודיה, מישל, וכזה אם יש לו טוסטוס, אז נסענו למלא מקומות, ומצאנו את המקום המדהים הזה. אז נתתי לה את המכתב, וביקשתי שתעשה עם זה משהו. לא היה לנו איזשהו דיאלוג אומנותי, כי יש פערים בגישה שלי ובגישה שלה, אז פשוט נתתי לה את כל החופש, וכאילו העבודה היא שלה כמו שהיא שלי גם. זה היה כזה עבודה לאבא שלי, שהוא מאוד התרגש ממנה. אבא שלי גם אסף, לא בקבוקים, כאלו נורב קריסטלים כאלה מברבורים, יש לו אוסף כזה, שצילמתי גם. אני יכול להראות קצת דברים חדשים שהם באמת עבדתי עליהם שנתיים האחרונות, כאילו אני מצלם מאיזושהי אנרציה, זה לא ויש תקופות שיותר ויש תקופות שפחות, ובמובן הזה זה רדיקלי, כאילו זו תפיסה בעיניי די רדיקלית של, כאילו אין לי את המשמעת של לקום וליצור בסטודיו, כאילו, והרבה פעמים אני מקשיב לחיים והם מספרים לי מה כאילו צריך לעבור זמן מסוים, וזה תהליכים כאלה ארוכים, למרות שאני חייב להתוודות שיש גם משהו שזה לא קשור לכלום, אבל הקורס AI למשל, כאילו הוא מעניין בהקשר של צילום, אפילו יותר מעניין מתוכנות כמו Adobe After Effects וכל מיני כאלה, זאת אומרת דווקא AI, משהו שהתחיל להסתובב לי לאחרונה. אני חושב שבשנים האחרונות הצבעים אצלי, הפלט הצבעים התקעתה. זאת אומרת, אני חושב שהתחלתי נורא בהיר וזה הלך והתקע. הצילומים שלי פתאום ראיתי שהם הופכים להיות יותר ויותר קיים. זה כל מיני התלבטויות של איך לצלם, איך לערוך או מה מסתדר עם מה. זאת קייסי, שכבר לא נמצאת בארץ. וזו תקופה שהמצלמה שלי נשברה ושאלתי מצלמת 6x9, שזה כזה יותר 35 מילימטר, היה לי גם כיף לצלם איתה, אבל אני מעדיף את הריבוע. נגיד כאן מה שמשך אותי לצלם זה די מדהים, כאילו זה הכפילות של החלון ראווה, זה נורא הצחיק אותי שאם אתם רואים יש פה כזה מנורות, יש
2 ריבועים מימין לדלת, ויש איזו מספרה, ואמא שלי ספרית. זאת אומרת, זה תמיד חבר לאיזה מקום של, כאילו היה שם, יש אישה כזאת באמצע של החלון משמאל, של וולה, וזה גם נורא נורא משך אותי, כאילו האישה הזאת שמסתכלת ישר אליי, והמלון שלי פשוט נמצא פה מצד ימין, יש מבנה כזה עם, כמו בית קפה למטה, אז למעלה זה היה חדרי מלון שישנו בו, זה בעיר קטנה והיסטורית בפינלנד, אנחנו מאוד אוהבים את פינלנד, אנחנו נוסעים לשם הרבה, זה היה כזה לקראת ערב, זו אחותי, זה בשפיים, ליד הבית. וכאן עמרי שבר לי את הפסל, פסל כזה מיוון כזה, של $2, כאילו. אני חושב שזו התקופה של הקורונה, אז עדיין יש את העניין של החיטוי. וכאילו הרגיש לי כאילו משהו נשפך שם, ממש עם הגזע עץ שמשתקף יצא החוצה. בקאסל, כשהייתה דוקומנטה, נסעתי לשם ודי התאכזבתי. זה נגיד צילום שלא חשבתי על עצמי, אבל כאילו חבר אמר שזה ממש יפה, המשולש הזה שכאילו קצת מין מגונן על עומרי, הילד שלנו, מקסים בקצה, ואני לא כזה. עברתי על זה מהר כי זה חדש לי, ואם יש לכם שאלות נוספות, אז אפשר, וואו, זה ממש, כפי שהכנסתי, יש כאן זה ממש מהקיץ. יש גווני אפור בצילומים מאוד ייחודיים, אפשר לשתף קצת בפרטים הטכניים, כמו איזה פילים, תוצרת וכו', פרטי פיתוח, זה משה. הכי בייסי, סטנדרט, זה קודק, אני נורא אהבתי את הטרייקס, לצערי כבר אין אותו כל כך. אני משתמש בטימקס, אני מאוד אוהב קודק, אני לא אוהב את אילפורט, פחות מעדיף אותם כי הם מאוד אפורים לי מדי, וזה פיתוח ב-D76, הכי נורמל, וההדפסות שלי, למרות שלא ראינו פה הדפסות, זה הגווני פה בריבוע הזכוכית של המנורה, חשב לקרוא, זה ממש חדש, אבל ההדפסות זה על נייר אילפורט, אני מאוד אוהב את הנייר אילפורט. יש נייר פומה שאני גם מאוד אוהב אותו, שהוא קצת חמים כזה, אבל בגדול נגטיב די כאילו D76, 1:1, טילול. אתה מדפיס? מאוד רגיל. רק אתה מדפיס בעצם? אתה תמיד מדפיס את העבודות שלך? תראה, על התערוכות כמעט ולא, כי נגיד באשדוד, זה עבודות נורא גדולות, אז אין לי את היכולת להדפיס את זה. יש לי בבית חדר חושך שאפשר להדפיס פה גם 40x50 וגם 50x60, זה קצת כבר מתחיל להיות צפוף, רק שתבין את סדר הגודל, אבל 30x40 זה נורא כיף להדפיס. כן, יש משהו בהדפסה שהוא חשוב, למרות שנגיד המחשב הכניס לי איזושהי פרקטיקה, פעם זה היה כזה, אפשר לעשות קונטקט ולראות את הכל בבת אחת, וזה נורא טוב, אבל היום אני הרבה פעמים גם סורק במחשב, מסתכל, ואז כבר יורד למעבדה ומדפיס. יש לי איזה חלום תמיד
שיהיה איזו תערוכה כזאת אנלוגית, שהכל יהיה קטן. זאת אומרת, יש איזה מין תמיד רצון מאוד להגדיל את העבודות. נגיד, אני זוכר כשהייתי בסן פרנסיסקו, והייתה תערוכה של דיין ארבוס, על התקופה המוקדמת שלה, לפני שהיא עברה לפורמט בינוני, על כל ה-35, וחלק מההדפסות היא הדפיסה. זה היה מקסים פשוט לראות גודל של תמונה קטנה, נורא נורא יפה. רק בארץ זה כזה ואחרת. אז אתם יכולים גם לרשום בצ'אט ואתם יכולים גם לשאול. יש לך הרבה עניין שאתה מצמיד צילומים, דיפטיך, נכון? או שזה כאילו אתה מראה את זה רק בהקשר של הספר? כאילו כן היה כל מיני משחקים, או שזה לא... לא, אני מבין מה אתה אומר. זה גם קשור לספר. אני חושב שיש לי גם מין חשיבה כזאת של הקשרים. אני חושב שזה קשור גם למושג שנקרא ערך מצטבר מקולנוע. כשאתה רואה סרט, אז אתה צובר איזושהי תחושה וחוויה וידע. ככל שהטיימליין של הסרט מתקדם לסוף, אתה נטען בעוד ועוד ערכים. אני חושב שהעניין של הקישוריות הזאת היא קשורה לקולנוע במובן הזה של לייצר, ונגיד להרצאה כאן, אז הניסיון באמת היה יותר, כאילו כמעט לייצר איזושהי אנליזה. נגיד פתאום להשוות בין עכשיו לבין עבר, או להשוות בין אותו הדמות ברווחים של זמן, גם בתור עניין טיפולוגי, צילומי, אבל גם מבחינת ניתוח של העבודה, כאילו לאן העבודה הולכת, או להראות איזושהי מגמה שהיא לא רק תלוית זמן קצר, אלא להראות את זה כבר על פני פריסה יותר ארוכה. בוא נראה, יש פה שרה, מה מוביל אותך יותר בצילום, ללכוד פריימים במציאות, או לביים ולהנדס פריימים שיקפו מסר, שזה מילה, לא הבנתי. השאלה היא קצת, איפה השאלה? שישקפו מסר אולי, אבל בסדר, שישקפו. מה מוביל אותך בצילום, ללכוד פריימים במציאות, או לביים ולהנדס פריימים? סימן שאלה. אני חושב כן, אני מבין. כן, אני מבין עכשיו את השאלה. אני חושב יש הרבה פעמים, נגיד, כששואלים אותי למה צילמת את זה, אז זה באמת מתוך מקום של החלטה, כאילו, ידיעה כזאת מראש, אבל לא בשביל להעביר מסר. אני דווקא לא בן אדם כאילו, יש משהו בלהעביר מסר שזה מאוד כזה מין להגיד איזושהי שורה. אני דווקא לא מרגיש שאני רוצה להגיד, כמו שאולי זה יותר לבטא, או לשקף משהו, כי כשאני אומר לשקף מסר, זה כאילו, מרגיש לי, אני לא אגיד תקשורת חזותית, אבל זה כאילו מאוד כזה, השורה האחרונה, ואין לי את זה. אני לא מגיע עם איזה pre-arranged, עם איזה חזון מוגדר, שדרך צילום אני מדבר על תופעה בחברה, או על איזושהי תופעה היסטורית. זה פחות, אני אוהב לביים, כי יש לי לזה תשוקה, אבל אני גם אוהב מאוד לראות איך המציאות, או זה נותן המון סיפוק כשאתה מגיע לאיזושהי נקודה שאתה אוהב את הצילום, וזה לא רק בגלל שאתה אחראי עליו, זאת אומרת, זה קורה מכמה שקלים שלובים. אז נראה לי שפחות עניין של חזון מראש, אם זה ענה לשאלה של שרה. תודה גדולה, היה מקסים, אתה מקסים, תודה רבה. העבודות יפהפיות וכואבות, ובאמת נתת לנו פה מתנה. לילה טוב. תודה, לילה טוב. Look into my eyes, the color of any heart. Their season needs you